תעלל, מה תעשה אם יגידו לך שאתה מכוער? תגיד, אני אצחק. טן טררם, תראו איזה יופי, קנינו את זה השבוע בשוק. זה בעגל, חיממתי את זה בתנור. זה שמנת עם כוסברה, שמן זית ופלפל שחור. זה לבנה, זיתים ועגבניות מיובשות. זה זאטר טרי טרי עם שמן זית ומלח גס. בקיצור, סעודת מלבמה כזה, סעודה של דברים שבא לכם ככה פינוק באמצע שבוע. סעודת פינוקים. לזכור להדליק נר לכבוד דוד המלך, כן? Something's got a hold on me lately, though I don't know myself anymore. Feels like the walls are all closing in and the devil's knocking at my door. Whoa, out of my mind, how many times did I tell you I'm no good at being alone? Yeah, it's taking a toll on me, trying my best to keep from tearing the skin off my bones.